אז בכניסה למושב שלי יש שלט חדש, ובו כתוב, הלו, הגעת הביתה, תעט. וכל פעם שאני קורא אותו מבפנים אני קצת מת, זה פשוט בא לי להקיא, ואני חושב שזה קשור גם למגרש המשחקים. תיארתי שם בכלב שלי, היינו בדרך לחורשה, כשגילינו שהיא נמחקה בשביל אטרקציה חדשה, מגרש פאקינג משחקים עם קרוסלה ומגלשה ותבינו. אני אחד שמקבל שינויים כמובן. אני פשוט מבין באיזה קטע, פשוט לבנות פה מדרכה, ותוך כדי שאני שוקע בתהיות, חלפנו לי הורה עם בנו הפעוט, נפחתי לשלום כדי לצאת מידי חובה, אבל הכלב שלי, הוא לא הבין שהם מהרחבה. הוא שאל לכיוון הילד והתפרץ באנרגיה אוקיינית בכדי לתת את ברכת הלג לפנים המסורתית, אבל האבא נבהל והטיח מקום חמור, זה הכלב שלך? מה פתאום הוא לא קשור? תראה את השלט. אתה לא יודע שזה אסור? פתאום זה הכה בי. תחושות שיושבות בבטן שלי, זה אתם, אנשי הרחבה, חרבתם אותנו מבפנים, הפכתם את כולנו לחבורת פלצנים דרך הפעם הפכה לסדרה, רק פה הוחלט בערך חברה, לא יכול להיות שכל זה במקרה, רק שאתם הגעתם למושב. רוכבי אופניים הם כבר לא ילדים שחוזרים מהגן דרך השדות אל הייטקיסטים, בני 30 בטרייפית ומשקפי שמש שאומרות יש לי מספיק כסף בשביל לא להסתבר גם כשאני עושה ספורט. מכרנו את נשמתנו, עבדה הפשטות, שכן, הפך לזר ועכשיו תל אביבים לשעבר, דורשים של עצמית וכל כלב, קולה, תגידו, למה באתם בכלל? אני יודע. רציתם סיבה שקטה, אז עזבתם את העיר, עד כאן לגיטימי מצב לגמרי סביר, רק שכמו כל כובש קולוניאלי בהגיעו ליבשת מרוחקת, כפיתם עלינו תרבות זרה ומנותקת, תרבות צעקנית שבו זמנית דורשת שקט. הלו, הגעת הביתה, תעט, אני יודע שאני צריך להעט, אני רואה, הכל ברור כעת, לא בגלל שלט מוגזם ומפגר, אני יודע שאני צריך להעט. כי במושב אין סיבה למהר. מושב זה לא עיר, אחרי הירידה מהכביש המהיר כשריח הרפת עולה באוויר, זה הזמן להעביר להשתנה את הסיר ולהסיר, להזות לתת לגוף להבשיל אל מול נוף מטעי הבננות. זה קשה להסביר, זה לא עניין מוניציפלי שמוגדר בתעודת הזהות, לגור במושב אומר להתמסר למהות, עזוב את הכלב, מה עם הילד? לא מגיעה לו ילדות. לא צריך במפרים ותמרורים כשמכירים את השכנים החוקים מיותרים. שיפול את הפרצוף, שיפתח את הסנצר, שיקרה, שיצחק, שיתמודד, שיקפר, שיסתקרן, שיסתקרן, שיתמודד, שיסתבר, שיסתבר, שיתאפק, אתה מבין, העניין זה לא איפה אתה חי, אלא איך. כל זה לא נאמר כמובן, הסתפקתי לגמגם, כן לגמרי, אבל הרגשתי שהמסר עובר, נפרדנו לדרכנו, הכלב לצידי, נוטע בנאות ברקע, שקט, גדולים. ובהחלפת מבט ביני לבין הכלב, הוא אמר לי דרך העיניים, הגיע הזמן שעשינו במדרכה, אבל